שלום חברים, כאן יוגב ממערכת וויז, אתם צופים בסרטון הדרכה כיצד להגיש בקשות משכנתא לדיסקונט. בואו נתחיל. לאחר שהזנתם את כל פרטי הלקוחות ולחצתם שמירה, אתם ניגשים לכפתור של דיסקונט, לוחצים עליו ותעברו לפלטפורמה להגשת הבקשה לבנק דיסקונט. פה למעלה שימו לב בנתוני היועץ, חשוב מאוד לוודא שכל נתוני היועץ עם קוד היועץ בבנק דיסקונט מלאים בצורה נכונה. במידה והם לא מלאים, יהיה לכם לינק להיכנס פה למטה בשביל למלא את פרטי היועץ, או אפשר להגיש את זה בפרופיל הגדרות שמופיע לכם פה בתפריט מצד שמאל, ולמלא את כל פרטי היועץ ולעשות שמירה. אוקיי, בפרטי הבקשה ניתן להגיש עד 4 לווים או ערבים, ונתחיל עם סוג העסקה. בוחרים את סוג העסקה שאותה אתם רוצים להגיש, האם מטרת הבקשה היא לדיור או לכל מטרה, סוג הנכס, איפה נמצא הנכס, באיזו עיר, מה מחיר הדירה, האם זו דירה היחידה של המבקשים, והאם זו עסקה בתוך בני משפחה. אם הדברים לא מופיעים לכם בצורה אוטומטית, פשוט הם יופיעו בצבע אדום, ואתם תצטרכו פשוט להשלים במהירות את הפרטים. איזה סניף אתם רוצים להגיש את הבקשה, אתם יכולים לבחור את הסניף, ומתקדמים לפרטי הלקוחות. בפרטי הלקוחות יהיה לכם את סוג הלווה או ערב, הפרטים עם התעודת זהות, ומספר הנפשות בבית, שזה מספר הלווים פלוס מספר הילדים שתרשמו לכל לווה. האם הם נשואים או שהם רווקים, ואז צריך לסמן שהם ידועים בציבור, דואר האלקטרוני שלהם. פרטי התעסוקה, ניתן להוריד ולהוסיף תעסוקה לכל לווה, אוקיי? ובכל הכנסה נוספת, כגון שכר דירה, קצבה וכדומה, ניתן להוסיף גם, והוצאות כגון הלוואות ומשכנתאות נוספות. לווה מספר 2, אותו עניין, אותם פרטים, תעסוקה, ניתן להוסיף עבודה נוספת והוצאות נוספות. תכנון המשכנתא, יהיה לכם פה מה הסכום שאתם מעוניינים לקחת משכנתא, לכמה שנים, ופה בתמהיל יהיה לכם לבחור מתוך הסימולציה של אותו לקוח, לבחור סימולציה וללחוץ על הכפתור, הכניסו תמהיל, התמהיל ייכנס, שימו לב שסך הכל המשכנתא בתמהיל וסך הכל המשכנתא שהלקוח מתכנן לקחת צריכים להיות זהים בשביל שהבקשה תוגש בצורה טובה. מפה, לאחר שכל הפרטים מלאים, אפשר להוסיף הערות לבקשה. בסיום צריך ללחוץ שמירה, פה למעלה. הבקשה נשמרה בהצלחה, וללחוץ על הגשת הבקשה ולאשר. שימו לב שהגשת הבקשה יכולה לערוך עד כ-30 שניות, אתם תראו בעצם גלגל מסתובב שחושב, עד שמסתיימת הפעולה, נא לא לרענן מסך. לאחר הגשת הבקשה, אתם כבר תקבלו את פרטי הבקשה, עם התאריך שזה יוגש, והשעה ומספר הבקשה. יחד עם זאת, יהיה לכם בכרטיס הלקוח, בעצם בלשונית אישור עקרוני, בצורה אוטומטית את הבקשה שהוגשה, עם טופס הבקשה, עם כל הפרטים שהגשתם. שיהיה בהצלחה, נתראה בסרטונים הבאים.